יש משפט שאני תמיד אוהב, אני אומר, תקום שעה קודם, תספיק יותר, והיום יום חג, רוב האנשים לא עובדים, כנראה הם יכולים להרשות לעצמם, או שזה המגמה הזאת של העצלנות שיש לרוב האנשים. לעומת זאת, אני לא יודע מה איתכם, יום קצר אני התרגשתי כי יש לי מלא דברים מה לעשות, דברים שאני רוצה, לא דברים שאני חייב. אז קמתי מאוד מוקדם וראיתי שאני אפילו יכול להכניס פגישה, ומזל שאני עובד עם אנשים שהם שאפתנים לפחות כמוני ודוחפים חזק אפילו יותר ממני. ונחשו למי התקשרתי הבוקר, אמרתי לו לאריה טוקר, שלחתי לו וואטסאפ בבוקר, אמרתי לו אחי אתה ער? אז הוא אומר לי כן, אמרתי לו נפגשים? אז השעה היא 6:41, היום ערב חג שבועות, רוב אנשים לא עובדים, ולפי ווייז אני כבר ב5:55 בפגישה אצל אריה, כי האמת שאני נוסע אליו הביתה לעשות ככה איזה כוס קפה במרפסת בבית החדש שהוא נמצא בו. אז אני יכול להגיד לכם שאריות קמים מוקדם לפני שהשואלים אפילו פותחים את העיניים. אז אם אתם רוצים להיות אריות, אולי תפסיקו לחפש איזה סדרה שבטלוויזיה ומתי לישון יותר מאוחר, ותתחילו לקום עם רעב בעיניים לפני שכולם מתעוררים. יאללה אנשים, אני הולך לשתות את הנספרסו שלי עם אריה, ושיהיה לכם אחלה יום. ביי ביי.